בימים האחרונים הגיעו תלונות רבות של ערבים ישראלים שחשבונות הפייסבוק שלהם נפרצו ונערכו מחדש, כשבמקום התמונות התמימות הרגילות הועלו לשם צילומים של דגל ישראל שרוף וחיתובים פרו-סוריים. כתבנו פורד נסר מדווח. שלום אורן. כן, אפשר להגדיר את זה כמלחמה אחרת, כמתח פריצות לחשבונות פייסבוק או לאתרי אינטרנט שבעליהם הם ערבים ישראלים, כאשר לאחרונה פרצו לחשבונות הפייסבוק של מספר אזרחים ערבים, וגם לאחרונה לפני כיומיים פרצו לאתר אינטרנט בשם סביל שבבעלותו של עיתונאי ומשורר מהכפר מגר. הם השביתו את האתר שלו, העלו תמונות של בשאר אסד עטוף בדגלי סוריה, וכמובן הם כיתובים שסוריה תנצח, אף אחד לא יכול על סוריה ודברים אחרים, ומשמיצים כמובן את ישראל. הראו שם, העלו דגל ישראל שרוף. בנוסף לזה הם מעלים סרטונים על דרכי הפעולה שלהם אורן, כאשר הם מראים דרך סרטונים שמעלים ליוטיוב ולאתרי אינטרנט אחרים איך הם פורצים לשרתים של אותם אתרי אינטרנט, לאו דווקא במגזר הערבי אלא גם באתרים מהעולם הערבי. אבל מה שכן אורן, אתה שואל למה למשל לאתר סביל פרסם לאחרונה מאמר נגד בשאר אסד ומשטרו, אז הוא קיבל את מתח הפריצות. ומבחינת אתרים אחרים, כל מי שמפרסם משהו כנגד בגנותו של בשאר אסד ומשטרו, גם הוא מקבל את מתח הפריצות. ולבסוף אורן, החותמת על הפריצות הללו, ההאקרים בעצם, זה לא אחר מאז מהפלוגה האלקטרונית של הצבא הסורי. בוא נשמע אורן ברשותך את כמאל אברהים, מי שפרצו לאתר שלו לאחרונה. שמתי גם מאמר של סופר מכפר רמי שביקר את השלטון הסורי ותמך במהפכה. אני חושב בגלל זה, זה לא מצא חן בין השלטונות הסוריים, ובגלל זה פרצו לאתר שלי. עכשיו עדכון החדשות לשעה זו שמביאה דפנה ליאל.